יהודי בניו יורק, זה השם שלו, רבי יעקב ישראל זלינגר. זה השם של הבן אדם. היהודי הזה, יש לו הנהגה. מה הנהגה? הוא נכנס לתפילה, יש לו $1 בכיס, כל הזמן, בקביעות. הוא מגיע, למה? מה הוא רוצה לעשות כל פעם בתפילה? שם $1. וצדקה תציל ממוות. עלה לי היום חידוש, וצדקה תציל ממוות, זה לא רק צדקה שאתה נותן כסף, אתה מציל ממוות. לפעמים שאתה עושה צדקה עם אשתך ואומר לה מילה טובה, צדקה זה גם מילים טובות. היא תציל אותה ממוות נפשי, ממוות רוחני. לפעמים אתה אומר לבן אדם איזה משפט טוב, זה צדקה. היא תציל אותו ממוות, לא מוות בכביש, חס ושלום, או חולי. המוות של המחשבות, של החרדה, של הדברים שהיא חושבת כל היום. או בעלך, או הילד אפילו, או החברה. וצדקה תציל ממוות, לא רק השבי, גם רוחני. תקשיבו לי טוב. הוא נכנס לבית כנסת בניו יורק, שלבית כנסת הזה קוראים שומרי שבת, בית כנסת מרכזי. נקרא שומרי שבת. הוא נכנס, והגבאי מכיר אותו. עובר אתה יודע, עם הקופה. אני לא יודע אם ראיתם את זה אי פעם, מי שמגיע לבית כנסת רואה את זה. יש כאלה שאומרים, מגיעים עד אליך ממש. אז יש שם גבאי נחמד, כזה קצת מבוגר, והוא הגיע אליו ככה לאותו רבי יעקב. אז הוא עושה לו ככה, רבי יעקב. אז רבי יעקב נעמד, מכניס את היד לכיס, ומה בא להוציא? $1. אבל אין $1. הוא לא מוצא $1. הוא שכח הפעם לשים $1 בכיס. הוא מכניס את היד לכיס השני, לא מוצא. פה, שם, זה, לא מוצא. עכשיו הוא ממתין, כי הוא יודע שהוא תמיד נותן. אז הוא מחכה. עכשיו לא נעים לו, אז הוא מרגיש שיש לו שם משהו, אבל לא $1. אמר, טוב, אני אוציא, זה מטבע. הוא הוציא מטבע. המטבע הזה היה מטבע, אבל משוקולד. הוא רואה עליו כשר, העדה החרדית. טוב. אז עכשיו, מה הוא ישים לו? אז הוא בא להכניס את זה לכיס. מה אומר לו הגבאי? רבי יעקב! זה מה שהשם מוציא, זה מה שתיתן. עכשיו הוא חושב שהוא צוחק עליו. אומר לו, מה, את זה? הוא אומר לו, כן, שים. אמר, טוב, שם לו את המטבע השוקולד בפנים. זהו, ככה המשיך להתפלל. עוברים כמה ימים. הגבאי הזה פוגש את רבי יעקב. זלינגר. אומר לו, רבי יעקב, אתה לא תאמין. רבי יעקב, אתה חייב לשמוע את הסיפור, לא תאמין לי. אומר לו, מה? תשב, אני חייב לספר לך. מה קרה? אומר לו, תשב. מושיב אותו. אומר לו, רבי יעקב, אתה זוכר לפני כמה ימים, באת אלינו, להתפלל איתנו, מה תרמת? מה אתה מורח לי, שם לי מלח על הפצעים? כאילו, מה תרמתי? אומר לו, מה שמת בקופה? אומר, שמתי מטבע שוקולד. אומר, יופי, עכשיו תקשיב טוב. לפני כמה ימים, הייתה תפילה בבית כנסת. מתפללים, אדם מבוגר, פתאום מתמוטט באמצע התפילה. האדם הזה, כולנו מכירים אותו, הוא חלק מהקהילה, מהמתפללים, הוא חולה סכרת. נפל לו כל הסוכר. הוא התמוטט. ראינו שהוא שם, אתה יודע, בן אדם, נפילת סוכר, מה צריך להביא לו מהר? משהו מתוק. אז כולם לאן רצו? למטבח, להביא סוכר. אני צועק להם, סוכר. מי חושב שעכשיו יש בקופת צדקה שוקולד, מבין? מחפשים סוכר, ואף אחד לא מוצא סוכר. תקשיב, מטבח של בית כנסת. אני הגבאי. הם אומרים לי, אני אומר בארון למעלה, אין. מישהו כנראה לא יודע לקח, משמיים. מה אני נזכר? השוקולד של רבי יעקב. אף אחד לא הבין, רצתי לקופת צדקה. הוא אומר, מה עכשיו כסף? חכו רגע. הכניס את היד, הוציא את המטבע מהשוקולד, פתח, זה כבר היה זה ככה. הביא את זה מהר. עשה לו ככה, הוא אומר, נתתי לו, שמתי לו את זה בפה. ככה, לאיש המבוגר הזה. איזנתי אותו טיפה, באו רופאים, פרמדיקים, אתה יודע, כבר אמבולנס, עניינים, הוציאו אותו. אמר לי הרופא, בלי השוקולד הזה, ייתכן שהוא לא היה כבר בחיים. רבי יעקב, המטבע שנתת זה מטבע משוקולד, אבל המטבע משוקולד הזה הציל חיים. לפעמים אנחנו עושים מצוות כאלה של אגורה. מה עשית כבר? הרב, בשבת הייתי צנועה, זהו, אבל כל השבוע לא, אז מה, השם רואה את זה? לא, הוא לא רואה את זה. זה נראה לך איזה אגורה, זה לא אגורה. זה מציל חיים. זה השם עושה מזה ממתקים, הוא עושה מזה. מה אנחנו נראה לנו? זה משהו קטן עשיתי פה. המשהו הקטן הזה אצל בורא עולם הוא ענק. וזהיר במצווה קלה כבחמורה. שאין אתה יודע מתן שכרן של מצוות. אתה לא יודע מה זה מצוות. אתה לא יודע מה זה יום עם ציצית. אתה לא יודע מה זה ישבת רבע שעה למדת תורה. אתה יודע מה זה תורה? גדולה. גדול תלמוד תורה יותר מהצלת נפשות. אי אפשר להבין את המשפט הזה. אי אפשר. כמה שתנסה לחשוב. אדם הציל בן אדם, אתה ישבת למד תורה, עכשיו אתה קיבלת שכר יותר ממנו. איך יכול להיות? בן אדם מציל, כל המציל נפש אחד בישראל כאילו הציל עולם?
אז איך אדם למד תורה יותר ממנו? אתה לא יכול להבין את השם יתברך, אתה לא יכול להבין, לעולם לא תבין. לעת מחשבה תפיסה בך, כלל. אי אפשר לתפוס אותו.